ליטל שמש, מה נשמע? שלום, יחיאל הררי, כבוד גדול להתארח אצלך. איזה כיף שבאת. כיף להיות פה. טוב, אני רגע אגיד למאזינים שלנו. ליטל כאן איתנו, ליטל עושה המון דברים. למי שלא מכיר אותה, אני מניח שהמון מכירים אותה. היא גם מגישת טלוויזיה, וגם פובליציסטית, וגם משפיעת רשת, וגם מנחת טקס האמי, נכון? בחדשות? שופטת. שופטת, שזה אפילו יותר חשוב. אבל בעיקר, בעיקר לפני הכל, אני חושב, מנצ'ית אמיתית. אוי, תודה רבה. מנצ' זה כאילו, נתקלנו בכמה הזדמנויות בשנים האחרונות כבר, וכיף גדול, וקיבלתי ממך תמיד פידבק חיובי, ותמיד, אז התקלה. כי אני מגדולת מעריצותיך, יחיאל. באמת, נהנית להזין לך כל הזמן, גם לארח אותך אצלנו באולפן, ונהנית מהתכנים שלך, באמת, אמיתי. כיף גדול, ממש, תודה רבה. שאני רק מרגיש צינור תמיד, יודעת, מלצר של תוכן פנימי אמיתי, אבל אמרנו, בוא נדבר על, אנחנו בתוך סדרת פודקאסטים שעוסקת סביב נושא האישיות, והספר החדש, לפרוץ את גבולות האישיות. הספקנו לשלוח לך לפני הפודקאסט, את הספר. ואת יודעת, אחד הנושאים שחשבתי לדבר עליהם, להתחיל איתם לפחות, יש איזה מתח מובנה בין הרצון שלי להשפיע, כל אדם חייב להשפיע, לבין החשש, החרדה הגדולה, המחיר שמשלמים כל מי שמשפיע בתקשורת. וזה לא משנה מאיזה צד פוליטי אתה או מה אתה משפיע, נכון. אתה תמיד מפחד. ואיך את עומדת במתח הזה? איך אני עומדת במתח הזה? קודם כל אני חושבת שזה דורש ניסיון, דורש שנים של ניסיון. לא לחשוש ממצלמה, לא לחשוש מקהל, לדעת לעמוד מול קהל. אומרים אגב שזה הפחד הכי גדול, נכון? אנשים פוחדים מקהל. חברתי. יותר משהם פוחדים מלמות, לצורך העניין. זה הפחד האינרנטי מספר אחת. את יודעת, הם לא פוחדים מהקהל, הם פוחדים מה יגידו עליהם. בדיוק. מעצמם הם פוחדים. פוחדים ממה יגידו עליהם, מאיך הם ייצאו. אז דורש תרגול. ואני חושבת, אגב, אם מדברים על הרצאות מול קהל, שפשוט צריך לקפוץ למים, ולעשות את זה שוב ושוב ושוב, עד שהפחד הזה פשוט שוכח ודוהה. הוא עדיין שם, אבל הוא דוהה. ובעניין החשיפה, אני חושבת שיש סגנונות מאוד שונים גם של אנשי תקשורת. אני הרבה פעמים מוצאת את עצמי, גוללת בפיד בטוויטר ואומרת, איזה כיף לאנשים שכאילו מצייצים כל מה שהם חושבים, כל מה שעובר להם בראש. בלי פילטר. בלי לחשוב פעמיים אם הם פוגעים במישהו. אני כאילו מהז'אנר השני, אני מהז'אנר של האם הציוץ שלי פוגעני, כלומר אני רוצה מצד אחד להביע דעה, אבל אני לא רוצה שהוא יהיה פוגעני, אני לא רוצה שהוא יפגע באף אחד. שזה מדהים בעיניי. כן, אני כאילו חושבת כמה פעמים, האם אני עושה טוב או לא עושה טוב, או האם תרמתי, האם זה, והרבה אנשים לא אכפת להם. כלומר, מבחינתם, אם אתה משתלח, אם אתה בועט, אם אתה עוקצני, אתה שם. ויש אנשים שחוטפים מזה ביקורת, ויש אנשים שנהנים גם מלחטוף ביקורת, כי מבחינתם הם מייצרים עוד עניין. אז לי אישית... יש מזה משהו בעייתי, אני חושב, שאתה כאילו צריך לאשר את עצמך כל הזמן, את זה שאתה... אני בזה קיים... שאתה מעניין, בזה שאתה שם, בזה שאתה נמצא, בזה שמדברים עליך. וגם צריך לדעת לא להיפגע כשאתה יוצר איזה משהו שמעורר שערה. הרבה פעמים יש לי ציוצים שמעוררים שערה רק כי זאת אני. כשאם מישהי אחרת אתה כותבת את זה והיא לא מגיעה עם המטען, שאני מגיעה איתו, סתם, אני מבקרת את תל אביב עכשיו, כתבתי איזה ציוץ על משהו שקשור לתל אביב, זה ייצר יותר שערה ממישהו שהוא לא... בוא נגיד מהמיליה הימני מסורתי שאני מגיעה ממנו, אם הוא היה מבקר את תל אביב. אז איך עומדים נפשית? איך מתרגלים? אם אני אעמוד במצלמה, זה לא יהפוך אותי להעמיד בפני ביקורת ציבורית. את יודעת, אנשים שואלים את זה, נכון שאת בקנה מידה גדול. אנשים שואלים את זה בקנה... וראיתי שריינת לאחרונה את בן שפירו, נכון? נכון. שהוא הכוכב מספר אחת. היהודי אולי המוכר ביותר בארצות הברית בימינו האורתודוקסי, כמובן. אבל ואתה רואה אותו עומד מול ביקורות מאוד קשות, ואפילו נהנה מהסיטואציה. אבל רוב האנשים רוצים למכור מוצר הכי קטן, ומפחדים כי מישהו יגיד עליהם משהו לא טוב, מישהו, איך עושים את זה? צריך פשוט להבין שלכל אחד תהיה דעה, לחיוב ולשלילה. כלומר, למדתי עם השנים כמו שאני לא... מתרגשת מכל הודעה שאנשים כותבים לי, אתה יודע, יש נטייה בפייסבוק, אתה מעלה תמונה, בטח בנות, כולה מהממת, מלכה, נסיכה, יפה, ככה אצל כולם. יש תמיד אלה שמגיבים. איך אגב, מה הרוב אצלך, נשים או גברים? אני חושבת שגם וגם, כאילו הצופים ואנשים שעוקבים אחרי בפייסבוק, גם וגם. אז צריך לדעת, לא להתרגש ממחמאה שכל בן אדם נותן, לחיוב ולשלילה. היו לי ימים שהייתי בפאנלים, אתה יודע, בערוץ 12 ו-13, שהייתי מקבלת הודעות, כמובן, גם אנשים שמחזקים אותי, וגם אנשים שכאילו מאכלים לי כל מיני דברים. אתה אומר, איך הבן אדם מגיע למצב שהוא כאילו מרשה לעצמו לדבר לבן אדם אחר ככה?
אז צריך לדעת לא להתרגש, ולדעת, בטח כשאתה בתקשורת, להבין שזה עובד לטובתך. ראיתי פעם סרטון בנטפליקס, דוקומנטרי שעשו בנטפליקס, עם היועץ, היועץ התקשורת של הנשיא דונלד טראמפ, הנשיא לשעבר טראמפ, והסרט נקרא Get Me Roger Stone. רוג'ר סטון הזה היה, עבד עם כל הנשיאים, וניסו לפצח איך דונלד טראמפ נהיה נשיא. עם כל הפרשיות שהיו סביבו, ועם השפה המאוד בוטה שלו, וכל המנעד שהוא הביא איתו, והעבר שלו והכל. ורוג'ר סטון אמר שם בשורה התחתונה בספר, בסרט, גם אם אומרים עליך דברים שליליים, העיקר שידברו עליך. והוא הסביר שככל שדיברו על טראמפ, וככל שהוא היה בתקשורת, וככל שכל פרשייה כזו בעצם שמה אותו במסך הטלוויזיה של אנשים, הדמות שלו נראתה יותר אותנטית, יותר זכירה, יותר מוכרת, כי מכירים את הפרצוף שלו מהטלוויזיה. וזה הדהים אותי, כי אני מתנהלת בדיוק הפוך. אני מתנהלת בצורה שבה אני מאוד שוקלת מילים, אני מאוד נזהרת, אז גם כתבתי על זה טור על בעצם איך יודעים מה נכון להיות בקצה הזה או בקצה הזה, ומעניין אותי לשאול אותך מה אתה חושב על זה בתור המומחה, מומחה ההתנהלות הבין אישית. שני היבטים אני חושב, שאחד, זה מאוד תלוי בטיפוס האישיות, כמו שאמרנו קודם. זאת אומרת, טיפוס האישיות זה מה באמת מניע אותך. יש אדם שמניע אותו חיפוש אחר אמת. להבין דברים מסוימים. ולכן בגלל שהתנועה שלו היא כלפי מעלה, אז הוא פחות מוטרד ממה שיגידו לו עכשיו, כי הוא עכשיו מרכבה למשהו מסוים. הוא מרכבה לאמת, אז הוא פחות מוטרד. או אם אתה מאוד, בוא ננסח את זה אולי בצורה אחרת, אם אתה מאוד אגוצנטרי, ומאוד שמת עצמך במרכז, ומאוד חשוב לך אתה, ואתה לא מקדם תוכן באמת אמיתי, אז בוודאי שאתה כל ציוץ ישפיע עליך. Mm-hmm. אתה פשוט יודע לייצר איזה גסות רוח בפני אלה שמבקרים אותך, ורק לראות את אלה שאוהדים אותך, אבל הכל סביבך. זאת אומרת, אני מנסה לכוון משהו אחר. יש בעיה מובנית בתוך התקשורת שציינת אותה עכשיו, שאתה הופך להיות הכל סביבך, והכל נחפש את האישור שלך, והכל זה אתה. ואז אתה תשלם מחיר בחדרי חדרים, ולא הביקורת או ההדרה, כן. אלא זה שזה, אני היחיד בעולם, הכל כולי. אגב, זה לא רק בתקשורת, אני חושב שבאופן כללי, כל מי שנמצא ברשתות חברתיות. כן, תקשורת. אין מנוס. להעלות סטורי, להעלות תמונה, לקבל לייקים, אתה יודע, כל הזמן משחרר לך דופמין במוח, ודופמין סינתטי כזה, של אושר, מזה שמישהו משיח שקר מהיר. משיח שקר מהיר, מזה שמישהו עשה לך לייק, מזה שמישהו הגיב לך, וכל פעם זה שואב אותך לעוד ועוד ועוד, לקבל את המנות הללו, של הנה קיבלת יחס, הנה מישהו עשה לך לייק, אבל זה הכל בעולם הווירטואלי. וצריך להיזהר מזה. אז מצד אחד, אני מסכים לך לחלוטין, שזה הדבר הכי, לדעתי הרשתות והתקשורת הם הדבר הכי נפלא שיש לנו. מרן, דיברנו על זה קצת קודם לכן, כי זה מאפשר להשוות בין אדם שיש לו רק טלפון, קחי את נאס דיילי או כל מיני דוגמאות כאלה ואחרות. יש לו רק טלפון והוא מצליח להגיע למקומות הכי גבוהים שיש. לעומת זאת, מצד שני, זה יכול לפרק אותך, וכל כך הרבה חבר'ה צעירים בתוך דיכאון, ועצבות, וחרדות, ולא יוצאים, ואיך אני נראה, ועם השריר שלי מספיק. כל אחד הפך להיות משגר קטן כזה של מידע ושל תשומת לב. אני לא אשכח את היום שאחותי סגרה לאחיין שלי את הטיקטוק, לבן שלה, כי היא החליטה שיש שם תכנים לא נאותים וסגרה לו. והילד ישב בספה, בסלון, ממרר בבכי, ואומר, אף אחד בעולם לא יכיר אותי. כלומר, מבחינתו, אם אין לו טיקטוק, אם הוא לא מעלה את עצמו רוקד מול המראה או whatever, מה שהם עושים בטיק טוק, אנשים לא ידעו מי הוא. ותחשוב כמה זה עצוב, כי כשאנחנו היינו ילדים לא היה לנו אינטרנט אפילו. לא מדדנו את עצמנו בערך של כמה עוקבים יש לי באינסטגרם או כמה עוקבים יש לי בפייסבוק. יש אנשים שכועסים עליי כי הם מרגישים שאני לא עושה להם מספיק לייקים. ורק אחרי שאני מסבירה להם שיש לי 5,000 חברים בפייסבוק ואני לא רואה בפיד את הכל ואני גם לא נכנסת לפייסבוק כל יום. גם אני רואה, אני לא. כן, אז אנשים ממש נפגעים. רגע, אבל היא לא עושה לי לייקים, אולי זה. תחשוב על כמה עולמות של זה מדהים, את יודעת, כי אני חושב שמה שאת מנסחת פה כרגע זה רשתות החברתיות הן מיקרו-קוסמוס של ההתמודדות הרגשית שלנו עם העולם. זאת אומרת, מה שפעם היה לי התמודדות קטנה, היום זה כאילו באמפליפיי כזה, בעוצמה גדולה מאוד, ואתה צריך ללמוד ממש, ללמוד איך להתמודד, והדרך להתמודד היא לא להתנתק, אני חושב, לא יודע, אני בדעת מיעוט בטח בעולם ה... אבל היא לא להתנתק, כי יש הזדמנויות אדירות. אבל לילדים יש מאמץ הרבה יותר קשה, הרבה יותר גדול ממה שהיה לנו לייצר לעצמם ערך עצמי, שהוא לא תלוי כמה עוקבים יש לך באינסטגרם, או כמה לייקים קיבלת על תמונה. ממש. כי תחשוב שהם ניזונו, אני רואה את האחיינית שלי, היא ניזונה, היא עוקבת אחרי האנשים באינסטגרם, דוגמניות, שחקניות, מה ניבט אליה מהמסך?
הגוף שלהן, איך שהן נראות, האם יש איזה מדענית שהיא עוקבת אחריה באינסטגרם, זה לא הפלטפורמה שלה בכלל. ואז אתה חושב שכדי להיות שווה, אתה צריך להיות יפה, אתה צריך להיות אהוד, אתה צריך להיות פופולרי, וזאת לא האמת. מה החלופה? אם היא תצא, איזה הדופמין? לגרום לה לייצר ערך אחר, שהוא לא לגלול את עצמה לדעת בפיד. אני כאילו ממש יוצא לי הלב עליהם. אנחנו היינו, אתה יודע, משחקים בחוץ, יורדים למטה, משחקים עם חברים, הולכים למגרש. אני יודעת שאני קצת נשמעת כמו... אתה הולך לחברים עם טלפון. כן, אני יודעת שאני קצת נשמעת כמו הזקנים התרחניים האלה, שאצלנו היה אחרת. אבל לא היינו יושבים במסעדה וכולם היו בטלפון. לא היינו הולכים לפגוש את המשפחה וכולם היו בטלפון. זה קצת עצוב. תראה, אני רוצה להציע משהו אחר, שאני חושב שהוא... כאילו, קשה מאוד להיות אותנטי, ובו זמנית מול הטלפון. זה כאילו, אתה אני מנסה להיות איתך אותנטי, אבל מצלמים, רגע, זה איך אתה אותנטי. נכון. וראיתי, כתבתי ביוגרפיה שנה שעברה על הרב יצחק דוד גרוסמן. לא יודע אם נתקלת לך, יש שליחות שהוא איש מיוחד מאוד, יהודי מאוד מיוחד, שעשה הרבה דברים. ומצד אחד, הוא יודע לספר סיפור, והוא יודע לספר על עצמו. וכשאני מתחיל לספר על עצמי, אני ישר שם את עצמי במרכז, והכל סביבי, מצד אחד. מצד שני, ברשתות החברתיות הוא גם פעיל דרך כל מיני אנשים, וברגע שאתה שם ועומד ומדבר על עצמך, אתה במרכז, ויש בזה סכנה, כי אתה פגיע, כל נגדי או בעדי או נגדי. כן. מצד שני, הוא יודע שהוא חייב להיות במרכז, אבל מסיבה אחת, כי הוא מרכבה למשהו אחר. Mm-hmm. כאילו, אם אתה עולה לטיק טוק, אני חושב שזה הפתרון. חד משמעית. אתה חייב שיהיה לך תוכן שאתה מקדם, אבל אמיתי. אבל כמה אנשים גדלים באמת על ההבנה הזו שיש להם איזו שליחות בעולם? אני מגיל קטן, אמא שלי תמיד אמרה לנו, אתם, כל פעם שאמרתי, האמא, עשיתי ככה, השגתי את זה, אתם רק הצינור, הכל ממנו. היא תמיד הייתה אומרת לנו באמת? את זה. באמת? תמיד, תמיד. בית מסורתי. בית מסורתי, כן, בית מסורתי. ראיינתי את, הייתי עכשיו במסיבת עיתונאים עם ברק אובמה, השגתי זה, כל מה הייתי אומרת לה, וואי, אמא, תראי, קיבלתי עבודה בראש אחד, אתה יודע, בעיתון נוער, בתור ילדה קטנה. תמיד הייתה אומרת לי, את רק הצינור, את צינור, את צריכה לעשות טוב, את צריכה להשפיע, להשפיע טוב, את לא הכישרון שלך, את באת לעשות פה משהו. אבל זה החינוך שקיבלתי מאמא שלי, וזה גם מה שהשאיר אותי, אתה יודע. עם רגליים על הקרקע, וצנועה, ושפויה, ולא עכשיו חושבת שאני איזה... באמת, כאילו, כל החיים הייתי כאילו עם רגליים על הקרקע. ואני לא אשכח, אמא שלי אגב עלתה מהודו, היא באה מהקהילה... מאיפה בהודו? ממומבאי. הקהילה היהודית בהודו, לימים, עשיתי שם טיול לשבועיים כזה, טיילתי שם וזה. הייתי על סט צילומים של תוכנית... גיים שואו כזה שצילמו שם בהודו, ואתה רואה כוכבים של בוליווד, ואז גם קצת הבנתי, כי זה המסורת היהודית קצת שלובה בחברה שאימא שלי הגיעה ממנה, ההודית המסורתית שם. מגיעים כוכבים של בוליווד לסט עם הוונים שלהם והשומרי ראש. כוכבים של בוליווד זה כאילו ברמה של... הם הרבה יותר עשירים מכוכבי הוליווד, בוא נגיד, כן? כי יש יותר הודים, ויש מיליארדים... שישימו דולר על כל כוכב, ומגיעים כל אחד עם הוון שלו, והשומרי ראש שלו, והמאפרת, והזה, והם... ורגע לפני שהם עולים לבמה, דבר ראשון, כל אנשי הצוות עושים תפילה להצלחת התוכנית, ודבר שני, לפני שהכוכב עולה, הוא מנשק את האדמה, כאילו, לאות הוקרה על הכישרון שהוא קיבל. אני ואפסי עוד, כלומר... אני כוכב, אני זה, אני... אבל אני... אני מצניע את עצמי, אתה יודע, בפני האל... כלום לא אני. שנתן לי. ואני עמדתי שם עם דמעות בעיניים, לראות בן אדם שאומר, מי אני? אני כלום. ואז זה קצת התחבר לי, אתה יודע, למקום שאמא שלי הגיעה ממנו וזה, וזה היה מדהים לראות. אתה יודע, זה נקודה... הספר שהכי... הספר 11, זה לפרוץ את גבולות האישיות. וואו, מדהים. הספר שמחרתי ממנו הכי פחות נקרא להכיר את הבורא. מי רוצה לקנות ספר שנקרא להכיר את הבורא בחברה? לא יודע, הוא נמכר אולי 4,000-5,000 עותקים. למה? כי הוא כאילו, אתה יודע, בוא תכיר שהבורא הוא לא איזה משהו טרנסנדנטלי רחוק ממך. אבל אני חושב שדווקא כשמישהו מכניס, אני לא רוצה להישמע כזה דוס, אבל כשאתה מכניס בורא לתוך המציאות שלך, זה כל כך... אני לא מאמין יגיד, שאתה לא פייר, יש לכם מקור לנחמה. אתה צודק, אחי. יש מקור לנחמה. אתה כאילו, זה לא אתה בעולם. תשחרר, אבל כמה זה קשה לעשות את זה? כמה זה קשה להגיד הכל קורה לטובתי, והכל קורה כמו שהוא צריך לקרות, ומה שצריך לקרות יקרה, גם שקורים דברים קשים, זה לא פשוט. גם לאנשים דתיים זה לא פשוט. זה ממש לא פשוט, ואני חושב שיחד איתך, שאחד הדברים הכי משמעותיים בתורת הנפש היהודית, ובכלל, זה ללמד את זה צעירים, זה מה שעולה בתוך השיחה שלנו, שחבר'ה צעירים, את יודעת, מגיל 7,
הבת שלי לומדת איך להתמודד עם עצבות, ואיך להתמודד עם סטרס, ואיך להתמודד עם חרדה, והיא קוראת ספרים, והיא מבינה, ואם לא היה לה הרבה יותר קשה, ואחוז ההתאבדויות, והדיכאונות, והחרדות, וזה מועצם. זאת אומרת, כשאתה לומד מה קורה לך, ומה זה להיות מרכבה למשהו, אני חושב גם על ילד שלא מכניס בורא בתוך חייו, אלא לומד להבין את המנגנונים שמתרחשים בתוך תוכו. ממש ככה. אז, וגם מבוגר, את יודעת, אני רואה חבר'ה מבוגרים שבסטרס נורא והיום, הוא פתאום לאט לאט מתחיל ללמוד להשתחרר ולהרפות, ולראות את הדברים אחרת, ניסחת לפני, ממש בתחילת הדיבור, שאתה רואה שלפעמים יש לך קשיים והתמודדויות, וחלק פה לא הולך, ופה קצת הולך. זה נופל לך, לא הכל נגדך כל הזמן. נכון. אני אגיד לך יותר מזה, לא רק שלא הכל נגדך, המציאות פחות או יותר מתיישרת לפי מה שקורה אצלך בראש. וברגע שאתה משנה את המחשבות שלך, ואתה, גם הרבי נחמן מדבר על זה הרבה, על לבחור מחשבות, לא לתת לכל מחשבה טורדנית שנכנסת לראש, להשפיע עליך עכשיו, להשפיע על המצב רוח שלך. ואני ממש חושבת שאנחנו היצור הכי מוטרד בטבע. כי כשבעל חיים נח, אז הוא במנוחה. כשהאריה עכשיו לא צעד, הוא במנוחה, הוא נותן לראש שלו לנוח, ואנחנו כל הזמן מלאים את עצמנו במחשבות תורדניות, וצריך ללמוד איך לשלוט בזה, כי בסוף, אם אתה תהיה עם מחשבה שלילית, אז אתה תגיע יום אחרי זה לעבודה, זה עדיין יטריד אותך, אתה תייצר את הסיטואציה שנמצאת אצלך בראש, וזה נכון לכל דבר, זה נכון למשיכת בני זוג, זה נכון לעבודה שתקבל, אם תתקבל לרעיון עבודה או לא תתקבל לרעיון עבודה, כמה זה חשוב. לברור את המחשבות ולברור את המחשבות כדי שהמציאות בחוץ תתיישר לפי מה שאתה רוצה. הרבי הרייץ אומר את זה מאוד יפה, הרבי השישי לחב"ד, שמי שלא יודע להכווין את המחשבות שלו, אין לו סיכוי להיות בריא מבחינה רגשית. אבל המחשבות הן לא הבעיה, זה הבשורה של הספר. הבעיה היא הרגשות. העולם הרגשי שלי שרוצה להשתלט על המחשבה. המחשבה זה סך הכל איך שאני מבטא את עצמי. זה העולם הרגשי שלי, זה הבעיה הגדולה, שלכל אחד ההתמודדות, אני חושב שזה הבשורה הגדולה ביותר של לפרוץ את גבולות האישיות ושל תורת הנפש היהודית. שלכל אחד יש מידה אחת דומיננטית, והיא זאת ששולטת לו בנפש, ואיתה המאבק האינסופי שלו, והיא זאת שתבקש לקנן במחשבות ולדחוף אותו, וכל זמן זה אבל אתה מתחיל את הספר בלכתוב שיש תכונות שאתה יכול לשלוט בהן, שהן ברות שינוי, ויש תכונות שלא. נכון. יותר, כי מה שנרכש בעצם אם עכשיו אין לי פחד באמת מפני אנשים אחרים, זה לא בטבע שלי לחשבן, כל כך לחשוב מה אומרים עליי ואיך רואים, אז יותר קל יהיה להתמודד עם זה. Mm-hmm. אבל אם זה בטבע שלי לרצות, או שהערך העצמי שלי מותנה באחרים באופן טבעי, וכל הזמן התרגלתי רגע מה חשבים עליי, מה אומרים עליי, אני צריך קישורים כל הזמן שיאשרו אותי, שאני בסדר, שידברו איתי, שילטפו לי, אז יהיה לי הרבה יותר קשה להתמודד ברשתות החברתיות. ועכשיו הרבה יותר עם הרשתות החברתיות, כי אתה במין השוואה מתמדת כזו. ממש בהשוואה מתמדת. זה עוד משהו שרבי נחמן מלמד. כל אחד יש לו את הייעוד שלו ואת הדבר המאוד מאוד ספציפי שלו שהוא נועד לעשות. וברגע שאתה מבין את זה, אינך לא צרה באנשים אחרים. אתה לא חושב שמישהו קיבל משהו על חשבונך. יותר מזה, אתה רוצה שאנשים סביבך יצליחו ויגדלו. מדהים. וזה לא שם אותך במקום, כי אתה יודע, בתחום שלי בטח אני נתקלת בזה המון. באנשים שהם טיפה חסרי ביטחון עם עצמם, אז אם אתה מקבל משהו, אז הם מרגישים שזה בא על חשבונם, או פחות מפרגנים, או פחות עוזרים. ואני אומרת, אדם שהוא גדול, אדם שעשה התפתחות עצמית ובטוח בעצמו, שרוצה שלכולם יהיה שפע, שלכולם יהיה טוב, כי אין חלוקה מישהו על חשבון מישהו אחר. כל אחד יש לו את מה שהוא אמור לעשות, ואז אתה, אין לך בכלל את שבב הצרות עין, פשוט אין, כאילו, וזה זה מדהים, זו שאלה טובה. אם יש פרגון בין ערוצי, הייתי עיתונאי לאיזו תקופה מסוימת, ואני זוכר ש יפי, לא יודע, קשה לשפוט. תגידי בטח זה מקצוע מאוד מרפקני, ויש המון קנאה, בתוך הערוצים, לא בין ערוצים. בתוך הערוצים, אגב, כמו בכל מקום עבודה אחר, שאנשים, אתה יודע, חוששים על המקום שלהם, רוצים לראות איזה שעה הם קיבלו בליינאפ, ברור, ברור. אבל הדבר שם, את יודעת, ללמוד להבין שאף אחד לא יכול לקחת את מה ששלי. נכון. יש דווקא היום, זה לא משנה כרגע, אבל היום יש אחד הקטעים הכי חשובים, האגרות הכי חשובות בתניה, אגרת מונומנטלית, י' בתניה, אני הולך לישון איתה וקם איתה, שהאדמור הזה כן אומר, שאם אתה עצוב, אתה כפוי טובה, אתה עובד עבודה זרה. אתה לא, איך אתה יכול להיות עצוב אם אתה יודע שכל רגע נברא מחדש ונברא עבורך, וכל מה שאתה צריך בדיוק ברגע הזה אתה מקבל, והכל מדויק עבורך, והתודעה הזאת היא תודעה משנת חיים. נכון. אבל כל הזמן צריך לעבוד עליה. זאת אומרת, זה לא איזה משהו חד פעמי שפתאום אני עכשיו נכון. קמתי בבוקר וטוב לי. כל רגע צריך לעבוד על החיוך, כל רגע צריך לעבוד נכון. על השמחה. ויותר מזה, ברגע שאתה מבין ש
הרגש שלך או הראייה שלך היא כמו זכוכית מגדלת לדברים. כל מה שאתה שם עליו פוקוס גדל, גדל. עכשיו אתה שם פוקוס על זה שהבוס יצמן אותך בעבודה, זה ילך איתך הביתה, זה ישפיע לאשתך, זה ישפיע לילדים, זה מחר תגיע לעבודה, הוא עוד יותר יעצבן אותך כי אתה עוד עצבני עליו מאתמול. במקום ששנייה תירגע, תבין שזה היה איזשהו אירוע איזוטרי או לא, ותתחיל מחדש. כי אתה שם פוקוס על משהו והוא גדל. אז מאוד חשוב לדעת גם איפה לשים פוקוס, ואיזה מחשבות לברוא, ואיזה מחשבות אתה מכניס את עצמך לראש. רגע, אז תני לנו יצא מתוך זה, אני אגיד לך, אדמור הזקן אומר את זה מאוד יפה. כן. אומר, כל העולם מנהל מולך מלחמה. כאילו, אתה רוצה הרי להזיז את הפוקוס, אתה רוצה לא לחשוב על מה שעשו לך בבוקר, מה שאמרו לך, על איזה וואטסאפ מאכזב, מישהו שלא שמע אותך, כל העולם מנהל מולך מלחמה, ואתה עכשיו רוצה לא לחשוב על זה, אבל אתה לא יכול. אז הוא אומר, כל העולם נגדך, ואם אתה רק מצליח טיפה להזיז, אתה פתאום זה כאילו בקלות זז, ואז אתה פתאום, איזה רווחה מאוד גדולה. נכון. יש לי גם טריקים למי שרוצה, יאללה, למי שקשה לו לעשות את זה. יאללה, אנחנו רושמים, 1, 2, 3. כי זה לא פשוט, אתה יודע, אתה יכול לריב בעבודה עם מישהו, אתה יכול לזה, זה לא פשוט עכשיו פתאום לשנות מחשבות. מה חושבים עליי? נכון. אז אני התחלתי לתרגל, לתרגל יותר הודעה. כלומר, יותר באמת בבוקר, לפני שאני הולכת לישון, לא משנה מה, פשוט תנהלו עם עצמכם מחשבות בראש. כל מה שאתם מודים עליו באותו יום, דברים טובים שקרו לכם באותו יום, דברים שאתם רוצים שיקרו לכם, כל, פשוט להיות במין ההכרת תודה כזאת תמידית. מדהים. וזה, אם תרצה ואם לא, זה פשוט משנה לך את המחשבות ברגע. כי כשאתה בהוקרת תודה, כשאתה מודה על דברים, אתה פשוט מחוות לעצמך את הראש מחדש, לדעת שאתה בסדר ושאתה מאושר ושטוב לך, ואני בן אדם אופטימי מטבעי, כן, אני לכאורה לא צריכה טקס הוקרת תודה. אני חושבת שזה חשוב לנקות, כאילו לקום עם ראש נקי ולכת לישון עם ראש נקי, ולא תרוד. את יודעת, זה מובא בהלכה היהודית, שלפני השינה אתה צריך להגיד שמע ישראל, זה כאילו רגע של חשבון נפש, שבו אתה הופך לא להיות קורבן. נכון. ובבוקר, וגם אתה מתיר בשמע את כל מי שהכיס אותך. לא כועס על אף אחד. לא, אני לא כועס, אני סולח, גם אם מישהו עשה לי משהו פשוט, כן, יש בזה משהו מדהים. ובבוקר, לפני שאתה קם, אתה רק פותח את העיניים, דבר ראשון, מודה אני לפניך. כל התנועה של הודעה היא תנועה של שחרור. אני לא קורבן, קיבלתי מה שקיבלתי עכשיו. אני מוכן לצאת לקרב חדש, אבל עם תודעה של אני לא קורבן פה, אני יוצא אחרת. אז רגע, זו הייתה הצעה אחת של הודעה. אני רושם לעצמי כמה עצות. כן, יש לי הרבה עצות. יאללה, אנחנו רושמים. תכינו לכם פלייליסט ממש ממש טוב של שירים שמסמכים אתכם. שימו לכם בספוטיפיי, אתם בדרך לאנשהו, זה מרים תדר מיד. אתם בדרך לעבודה, אתם בדרך לפגישה, זה פשוט, תכינו לעצמכם פלייליסט אולטימטיבי של שירים משמחים. זה מיד מרים את המצב רוח. אתם יכולים לשים את זה בבית, אתם יכולים להתחיל לרקוד, אתם יכולים לשים את זה באוטו. זה מיד מרים את המצב רוח. זה וידאו מקסים כזה של, אני זוכר את שמו אריה, אני חושב, איזה מנטור מקריית שמונה, שהוא צילם את עצמו, שם מוזיקה בבית בבוקר, ורצה לראות אם הילדים יוצאים החוצה ובאים אליו, ואיך שהוא שם את המוזיקה, הילדים כמו, כאילו, כי הם שומעים קצת אוויר טוב, אבא נכנס עם מצב רוח טוב, אתה רואה את הילדים רצים ממקומם ובאים אליך. נכון. את יודעת למה אומרים את זה? אם את מדברת, ואני נכנס לדברייך, זו הפרעה, דיסרמוניה. כך אומרים בחסידות. אבל אם את מדברת, מנגנת, ומישהו מצטרף אליך בניגון, בשירה, זה הופך להיות הרמוניה. זאת אומרת, שניים שם נגנים, ולכן ניגון הוא משהו שהוא למעלה ממילים. ניגון פותח את הלב. ואם אתה מגיע, תחשוב, אתה מגיע לעבודה באנרגיות, באנרגיות טובות, אז כל מי שסביבך ידבק באנרגיות האלה. והיום יהיה טוב, המצב רוח יהיה טוב, ואתה תשפיע על כל המציאות שלך, אז למה לא בעצם? למה לא? זה אחד הדברים לבורג, אני חייב להגיד, כשהייתי, עבדתי בפוליטיקה לפני, כשהייתי צעיר ויפה לפני כך וכך שנים, אז הייתי עוזר פרלמנטרי ויועץ בכנסת ותמיד מצד השמאלי של המפה, ואני זוכר את בורג שהיה הולך, כאילו לביתי אותו בכמה אירועים, כמה כנסים, הוא היה עוצר ליד השומר, אז הוא טער ביותר, עולה חדש, מתעכבת לידו כמה דקות, שואל מה שלמה, רואה אותו, ברגע שאתה רואה אנשים אחרים, זאת אומרת שאתה לא רואה רק את עצמך, ורואה עוד אדם ועוצר לידו, וממש אנשים פשוטים, וכשאתה הולך ואתה לא רואה אף אחד, זאת אומרת שאתה כל כך מלא בעצמך. נכון. אנשים חושבים שזה סנוביזם, זה לא סנוביזם, זה אתה פשוט עסוק בעצמך כל כך, שאתה לא רואה אף אחד אחר. נכון. ולהיות מסוגל לצאת רגע מעצמך, ולראות מישהו אחר, ולהעריך אותו, זה קודם כל עבורך. נכון. כי אתה כבר לא כל כך במרכז. קודם כל אתה משתחרר. וואו, זה לא אני. נכון. חד משמעית. אוקיי, זה היה לנו הודעה. משימה מאוד קשה, אגב, אם דיברת על עידן, זה שרשתות חברתיות. פשוט שאנשים צריכים לצאת מאורם. שאת, אני סוגר לך את כל ה-11 ספרים שכתבתי, ואת כל תורת החסידות. קדימה. ואת כל במשפט אחד. צא מעצמך.
כאילו, תפסיק להיות עסוק בעצמך, נכון. בסופו של דבר, הכל כדי שזה יוטמע איכשהו וירד, תפסיק להיות כל כך עסוק בעצמך, את באת לעולם, יש לך פה תפקיד, יאללה, נכון. תעשה את התפקיד שלך, אבל, נכון. אבל מי אני ואיך אני, ואני רע בסדר, ואני לא בסדר, ומחשים נכון. עליו, וזה חתיכת קשה, כי כאילו, בראו לך כזאת ישות, ממש כל כך גדולה, שהיא כל, אתה יודע, אתה רואה מישהו בדיכאון, או בעצבות, מה, הוא מלא בעצמו. נכון. אוקיי, אז היה לנו... הודיה, והיה לנו ניגון של בוקר, וניגון בכל היום, צעה שלישית. אה, אני צריכה עוד? רגע, לא חשבתי על זה, לא באתי מוכנה מהבית. תגידי להם לקרוא ספרים וללמוד. אני אחלוק קצת מהעצות של אמא שלי, כי אמא שלי באמת עשתה את זה הכי טוב, ודיברנו על הפוקוס, היא כל הזמן הייתה מסבירה לי, שאם יש, שוב, מהתקופה שהייתי צעירה, בתיכון, יש חברה שהצבנה אותי עכשיו, לשלוח לה אהבה, ממש, להרגיש בלב שאני אוהבת אותה. כי, והיא הייתה כל הזמן מסבירה לי שכשאתה... זה יופי. כן, שכשאתה כועס על מישהו, או שאתה מאוכזב ממישהו, אתה ברגע שאתה מפנה כלפיו רגשות שליליים, אתה מחזיק את זה, כלומר, השנאה וכעס וזה, זה משהו שכאילו משאיר אותו אצלך בלב. ואהבה זה משהו שעוזר לך לשחרר. בין אם עכשיו נפרדתי ממישהו והוא עשה לי רע, לא משנה, פשוט לשלוח לו אהבה. כי אז אתה פשוט ננעל בתוך הסיטואציה ובתוך הדבר הזה, ואתה עושה לעצמך נזק, לא לבן אדם השני. וככל שאתה לומד ממש לאהוב אנשים ולגלות חמלה, להבין שגם אם הוא פגע בך, כנראה או שהוא לא התכוון, או שהוא עשה, או שעבר עליו משהו, או שהוא עובר, חווה בעצמו משהו. כלומר, לגלות סלחנות ולגלות חמלה. וזה ממש היה... אני חושב שאימא שלך תרגמה הלכות לחיים מעשיים, ממש. היא הייתה מאוד רוחנית ומאוד מחוברת, וקוראת גם המון כתבים, וזה, היא באמת הייתה עדיין אישה סופר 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 חכמה, ובהקשר הזה שלה, לשלוח אהבה, היא גם לא הייתה מרשה לנו לרחל בבית, ממש ברמה הזאת. היא הייתה שומעת אותי עכשיו מתקשרת לחברה, אל תשאלי, הבוס עשה לי ככה, ואני יכולה עכשיו חצי שעה בכיף, זה נורא כיף. לדבר בטלפון. אבל אחרי זה נהיה דביק כזה. וללרלר על בן אדם אחר, ולהגיד, אתי שלי, והוא ככה וככה, זה עונג צרוף. עם מה יצאת בסוף? היא ממש הייתה לוקחת אותי לשיחות, של לא לדבר על אנשים אחרים. ממש גדלתי בהבנה הזו, כי כשאתה מדבר על בן אדם אחר, האנרגיה שלך לא במקום הנכון, היא פשוט לא במקום הנכון. אתה קודם כל מאביס את עצמך ברגשות שליליים. מאביס. היא אומר, היא הייתה מסבירה לי כמו אח, יש לך אח, דולקת אש. שמה עוד גזע ועוד גזע, והבוס עשה לי ככה. הרי מה שהיה בעבודה, היה בעבודה. אבל חזרתי הביתה והמשכתי לזרוק עוד עצים למדורה. המשכתי לזרוק עוד ועוד ועוד עצים. בזה שאני מספרת לחברה שלי. פעם הבאה שאני אראה את חברה שלי, היא עוד פעם תזכיר לי, נכון? אנחנו יושבות לקפה, מה עם הבוס שלך? זה מעצבנו, הוא עשה לך ככה, הוא זה, נכון? וכך וכך זה ממשיך. אני מדברת על דברים מפעם, כן? לא הבוס הנוכחי שלי. גם, לא ישמע חלילה. כן, זה ממש דברים מפעם. והיא ממש הייתה יושבת עלינו, לא לדלות, כי כשאתה צעיר, אתה מסתובב בבית עם הטלפון, אז אמא שומעת, וממש הייתה מסבירה לנו כמה זה שואב אנרגיות, מבזבז אנרגיות, וגם מחזיר לך שוב ושוב את הבעיות. אז כאילו, למה? את יודעת, שני דברים יש לי להגיד. אחד, שזה מהות ההורות. זאת אומרת, אם שואלים מה מהות ההורות, זה ללמד ילדים להתגבר על רגשות לא רצויים. נכון. לגלות עולם רגשי נכון, כי הרגשות הן מנוע שדוחף אותך קדימה, וכשלילד יש רגשות נכונים ויודע להתגבר על הרגשות הלא רצויים שלו, הוא יוכל לכבוש את העולם, הוא יוכל לעשות הכל, אבל כשהוא מוצף באין ספור רגשות, הוא בקושי יזוז, והאגו שלו שולט בו, הכל יהיה לו קשה, וגם אם הוא יצליח, החיים יהיו לו מרירים, וכאילו גם אם הוא יעשה עם הצלחה נמדדת בכסף. אגב, הרבה פעמים הילדים לומדים את זה מההורים. ילד במצב הטבעי שלו לא אמור להיות מוטרד. ילד רץ בשדות, ילד רץ בטבע, זה דברים שאתה לומד מהסביבה, מהמורים, מההורים, מהחברים, אתה גדל להיות כזה. אתה רואה אבא מתלונן, אז אתה מתלונן. ילד בן ארבע אין לו את מנעד הדאגה. אבל אני חושב שילדים הם מאוד אגוצנטרים בטבעם. נכון. והאגוצנטריות היא מזמינה בסוף רגשות לא רצויים. זאת אומרת, העבודה היא לא להיות טבעיים. להתגבר על אותה אגוצנטריות. זה גם יותר קשה כשאתה ילד, כי אתה קטן פיזית. וכשאתה קטן פיזית, אתה צריך להרגיש גדול. ואתה צריך כל הזמן לקבל הוכחות מההורים שאתה גדול, שאתה שווה, לעומת האחים שלך, לעומת הרכושנות אצל ילדים. זה שילד אומר, זה שלי. מגיע לי, שלי. כן. את מרכז העולם. זה כי הוא קטן, ובזה שהוא תובע בעלות ולא נותן למישהו לשחק בצעצוע שלו, גורם לו להרגיש שזה יותר גדול. אור חיים אומר את זה מאוד יפה. הוא אומר, מי היה מרים ילדים בכלל? אין בהם שום תועלת. מה יש להפיק מילד? אם הוא לא היה... הקדוש ברוך הוא עשה איתם חסד שעשה אותם חינניים.
כי אחרת מי אמרים אותם בכלל? אז הרעיון הוא שילד יפסיק להיות אגוצנטרי, אז נקודה שאימא שלך לימדה אותך את זה, אני חושב שזה הלב הפועם של הורות, זה כאילו העניין של הורות. כן. נקודה שנייה שחזקה שאמרת, דבר הכי משמעותי הרי אמרנו זה הרגשות, זה המידות, פתאום אני חושב על זה, והאהבה היא מידה שחוצה גבולות וזמנים, וכשאתה יודע לעורר אהבה כלפי נכון. מישהו, אהבה או כבוד כלפי מישהו, אתה קודם כל יוצא מעצמך, אתה מתגבר על הרגשות הלא רצויים שלך. אני זוכר שהיה לי כל מיני, לפעמים מאבקים כאלה ואחרים סביב דברים מסוימים שהייתי חייב לנהל אותם, אבל בתפילה, בשקט, הייתי מתפלל לאותו אדם ומפגין אהבה, ממש מה שאימא שלך הציעה, בלי... וזה פשוט עבד לי, כי בתוך תוכי לא היה לי אליו קפדה, אלא אהבה גדולה, ורצון לתת לו, וחיבה גדולה, וזה הציל אותי, כי זה שחרר אותי, אז אתה כאילו גורם נכון. לרגשות לא לשלוט בך בעוצמה כזאת גדולה. סיפרה את זה העיתונאית שבעלה עבר אירוע מוחי, לינוי בר גפן. לינוי בר גפן, היא סיפרה שבעלה התעורר, לא יודע אם ראית את ה... ככה איזה רגע מצמרר, היא סיפרה שבעלה התעורר, אחרי שהוא עבר את האירוע המוחי, והוא לא זיהה אותה. אבל הוא זכר שהוא אוהב אותה. וואו. כאילו, האהבה חוצה בעצם את, את המצב הזה של, אני לא זוכר מישהו, כי יש לי עדיין את הרגש של אהבה שהוא חזק ודומיננטי בי. וואו. אז אני חושב שזו התובנה הכי חזקה שיצאנו בה עד עכשיו. ללמד מדהים. את עצמך לגלות אהבה למישהו אחר, גם אם הוא דורך לך על כל היבלות, וגם אם הוא נגדך, זה ממש חסידות. זה עובד בימין שמאל דרך אגב. אוקיי, בוא נראה למטה עכשיו. שאלה מצוינת, שאלה מצוינת. אמרתי את זה לכמה פוליטיקאים. אתה רוצה להיות מנהיג, אתה חייב, לאהוב אהבה בלתי מתפשרת, את הצד השני. אבל אז איך תקבל קולות בקלפי? כל מערכת הבחירות, אגב, שים לב, המטרתה היא לשסות, לשסות ציבורים אלה באלה. שזה נורא בעיניי. כי שנאה זה כאילו הרגש הכי שמניע אנשים לקלפיות. אני שונא את המגזר הזה, אני שונא את האם, אני שונא את הזה, ואתה יודע, וככה אתה מניע אנשים לקלפיות, שזה באמת נוראי. כי בפועל, ביום-יום, כשהם צריכים להעביר הצעות חוק, הם מריצים דחקות, והם צוחקים אחד עם השני, והם אוהבים אחד את השני, והם לא באמת שונאים כמו שהם מייצרים, גורמים לזה להיראות. אתה יודע, עבדתי בכנסת איזה עשור. כן. עשור, דרך אגב, סתם, אני לא יודע אם את תסכים איתי, אבל אני זוכר שבכנסת כשעבדתי, תמיד עבדתי בצד השמאלי, ותמיד אנשי ימין היו יותר נחמדים לעוזרים שלהם, ואנשי שמאל פחות, אבל היום אני כבר לא יכול להגיד את זה. אוקיי. אז זו שאלה טובה. ברמה הלאומית, אני חושב שזה אסון. כאילו, כשמישהו חושב הפוך ממך, ואתה משסה בו... כל מערכות הבחירות שלנו האחרונות הן בדיוק על זה. מחצית מהמפלגות שהחליטו להחרים את נתניהו, ולא לשבת איתו, ותראה מה זה מביא לנו. ממשלה עם רע"מ, ומנסים, חלק מהמפלגות מנסות למצוא ישיבה עם המשותפת, זה במקום פשוט להבין שזה בסדר להיות ביחד, וזה בסדר לו, כלומר, זה ממש... מערכת בחירות חמישית כבר בגלל זה. אתה יכול לעמוד על העמדות שלך בלי להתפשר, אבל עדיין להפגין אהבה בלתי מתפשרת לצד השני, ולראות אותו, להעריך אותו, ללמוד ממנו משהו, לקבל רגע את העמדות שלו, לקבל את הדעות שלו, ואמרנו קודם, אתה עושה את זה קודם כל בשביל עצמך, קודם כל בשביל החברה שלך, קודם כל בשביל הקהל שלך. איזה נורא זה לראות אנשים ששונאים מישהו אחר, כאילו זה מרכיב אותם בתוך עצמם. ממש ככה. הם כל היום לא ישנים בלילה, ובגללם. את יודעת, אפילו מבחינה אמונית יש בזה משהו מאוד קשה. ראיתי כמה חבר'ה שימין, שהתחילו להתלונן על פוליטיקאים מהשמאל, בגללם ובגללם וזה וזה. כן. ואז אתה שומע, את מי הם סילקו מתוך עולמם? הכל זה הפוליטיקאית השמאלנית וזה... מי הם סילקו? את הקדוש ברוך הוא. בעצם סילקת אותו מתוך עולמך, סילקת את היכולת שלו להיות חלק ממה שנגזר עליך, נגזר עליך, מקבלה בלתי מותנית של המציאות שלך. סתם איזה דוגמה. זה לא דרך קצת פשטנית להסתכל על זה, כי בכל זאת אנחנו גרים בישראל, בכל זאת המציאות פה מורכבת, בכל זאת חשוב מי יקבל איזה תיק ומי יעמוד בראש הרשות המדינה. אפשר להבין למה אנשים הם מלאי תשוקה. חשיבות היא תמיד סובייקטיבית. מלאי תשוקה בפינלנד. לפוליטיקה הישראלית. עולם אנחנו יותר מעורבים בפוליטיקה הישראלית, כי המדינה קצת יותר מורכבת. יש לנו פה איומים ביטחוניים בכל זאת. רגע, גם בארצות הברית שאין איומים ביטחוניים, השסעים הולכים וגדלים. זאת אומרת שזה בטבע האנושי. אגב, הרבה יותר מבישראל. את יודעת, אני תמיד... המצב שם חמור ממש. אנשים מפסיקים לדבר אחד עם השני, כי הוא לא חושב כמוך, אז באמת איך מגיעים למצב הזה, אנחנו... וזה יפרק את המעצמה. מזלנו, אנחנו לא במצב הזה עדיין. זה יפרק אותם. נכון. זה כאילו, אתה רואה את ארצות הברית מתפרקת, בגלל השסעים הפנימיים, הרי אחדות גורמת להצלחה, היעדר אחדות גורם לשבר. וזה מתחיל, קודם כל, מהנפש פנימה. זאת אומרת, הרבה יותר קשה לי לעורר רגשות שמתכללים, רגשות מורכבים, שאני חושב הפוך, אבל אני אוהב אותך, אותך, אותך. נכון. הרבה יותר קשה, זה דורש מאמץ, נכון. לא טבעי.
הרבה יותר טבעי לתת למידה אחת בתוך תוכי, להשתלט לי על הנפש ולהגיד, זהו, ככה, חד ממדי. נכון. כאילו, וראיתי אנשים גדולים, חכמים, שלא הצליחו לשלוט במידה הזאת. נכון. ולכן, כמו שזה קשה בנפש פנימה, זה קשה ברמה החברתית, קשה, אבל צריך להתגבר, כי השכר הוא מזומן. השכר של מישהו שמצליח להתגבר ולא לכעוס על העולם, ולא לחשוב שדפקו אותו. תסביר לנו מה זה אומר, שכר הוא מזומן. קודם כל בנפש. הרי איך זה מרגיש לך כשאת... הבן שלי שבר את הרגל וריסק אותה והיה צריך לעבור, היה לו תוכניות נפלאות לקיץ, ולפני חודש וחצי ריסק את הבן הגדול, ריסק את הרגל וזה ניתוח ולא נעים והתמודדות ופיזיותרפיה והמאמץ הראשון היה נפשי. לא להתאכזב, לא להיות קורבן, לא אכלו לי, שתו לי, אני אתגבר, אני לא, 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 לא להפיל את הראש שלו למטה, לא להיכנס לדיכאון, לא לוותר על הכל. רגש לא רצוי משתלט עליי מהר מאוד. והוא כאילו בא לי להיות שם, אבל הוא גובה ממני מחיר מאוד גבוה. כאילו שנאה גובה מחיר מאוד גבוה, היא אוכלת אותי מבפנים. יפה. רגש רצוי מניע אותי, עושה לך עכשיו, טוב, יאללה, הוא השתקם הרבה יותר מהר, גם מבחינה חברתית, כשאנחנו מאוחדים. ההישגים גדולים לכולם, זה ברור. וזה משהו שיכול, אגב, אנשים שלא יודעים לשחרר רגשות לא רצויים, זה יכול ללוות אותך חיים שלמים. קראתי לא מזמן באיזה ספר את הסיפור של... הגיטריסט שהעיפו ממטאליקה, רגע לפני שהם פרצו, רגע לפני שהם הצליחו, הם נפרדו מהגיטריסט שלהם לשלום. הייתי באיזה 5 הופעות שלהם בצעירותי. כן? נורא, היה לי שם. גדול. חודשים ספורים אחר כך הפכו להיות מטאליקה, Nothing Else Matters, הפכו להיות כאילו להקה, באמת להקת הרוק אולי המצליחה בעולם. אותו גיטריסט אמר, אני אתהפך העולם, אני מקים להקה, ואני אכבוש את מטאליקה, ואני כאילו אראה להם מה זה. והוא הקים להקה מאוד מאוד מצליחה, מגדס, שבטח גם אותה מכרת, הפכה להיות מאוד מצליחה. זה השנייה שהכי אהבתי, 3 הופעות. כן, אולי, חיל, אתה מפתיע אותנו פה. מה אני עושה, אני יודע. בפרטי טריוויה מעניינים. והקים את מגדס, להקה מצליחה לאין שיעור, אבל לא כמו מטאליקה. וכל החיים זה אכל אותו וקרסם אותו. מספר 2. ובספר נותנים דוגמה לביטלס, שהביטלס נפרדו מהמתופף שלהם, ממש רגע לפני ההצלחה הגדולה, רבו עם המתופף, נפרדו, הביאו את רינגו סטאר, והפכו להיות הביטלס. אותו מתופף, במקום להתמלא רגשות חרטה ולהגיד, אני לא, המשיך בחייו, לימד קצת מוזיקה, הקים בית, התחתן, הביא ילדים. ומספרים שם שברעיונות שלו, הוא אומר, אני לא מצטער על שום דבר, כי אם הייתי היום בביטלס, לא בטוח שהייתי מכיר את אשתי, ולא בטוח שהייתי מקים את המשפחה שלי, ואת הילדים שלי שאני כל כך אוהב. והערך שלו לחיים, הוא הבין שמה שיש לו עכשיו זה בסדר. הוא, הייעוד שלו היה להיות איש משפחה, ולא בטוח שהוא היה בביטלס עם כל המעריצות, ודוע כל אחד שם היה לו איזה סיפור חיים מטורף ופסיכי. עם דיכאונות של כמה שנים. דיכאונות וזה, וכאילו באמת כל אחד שם סיפור פסיכי. והוא ממש מכיר תודה על זה שזה המסלול שלו, כי הוא אומר, מה, אני בחיים לא הייתי מכיר את אשתי, ולא הייתי מביא את הילדות שלי, ותראה איך בן אדם בוחר למצוא מלאות בחיים שלו, לבחור ברגשות חיוביים, ולא לבחור ברגשות קורבניים שיעקבו אותו. וזה שתי דוגמאות, אתה יודע, והבחירה הזאת היא כל הזמן, זה לא שבחרתי פעם אחת. ואמרת משהו שחזק לגבי תכלית החיים. זאת אומרת, השואל בה תכלית החיים, אז, נכון. אז דיברנו קודם על צעירים, ככה שצעירות שהם מסתכלים על הרשתות החברתיות ואומרים, התכלית שלי להתפרסם. אם אני לא מפורסם, אז אני לא מימשתי נכון. תכלית החיים. וזה הבל הבלים, הרי התכלית היא לא להתפרסם, נכון. התכלית היא להשפיע. להשפיע משהו ולא להשפיע את עצמי. זה נכון. להיות אדם שמשפיע תוכן אמיתי. וההשפעה יכולה להיות בקנה מידה קטן סביב אדם אחד מולך, ויכולה להיות בקנה מידה גדול. השפעה וגם השפעה היא לא התכלית. השפעה היא רק הדרך לגלות את התכלית, לגלות רגשות נכונים, להתעורר נכון בבוקר, להניע את עצמך נכון, לגלות הרמוניה בתוך הנפש, וזה קשה. את יודעת, יש לי איזו דוגמה, אם הייתה דוגמה של מטאליקה, עכשיו הזכרת אותי, אהבת אותי אחורה. יש לידינו... היום זה את הבציר של הענבים, ויש איזה אגודה, ענבי טלי, שהם יגדו מספר חקלאים יחד, ומרוויחים, מי שחבר בתוך האגודה הזאת, מרוויח פי 3, 4, 5, ו-6, מאשר חקלאים שעובדים בנפרד. אלא מה? כדי להיות חלק מהאגודה, אתה חייב להוריד את הראש, להיות מסוגל שמישהו אחר יגיד לך מתי לבצור, כמה לבצור, איך לבצור, וזה קשה. כי אתה לא רוצה שמישהו יגיד לך, אתה חקלאי. עכשיו הכל מוכן, כל הענבים כבר בשלים. נכון. ואתה אומר, יאללה, אני רוצה להוריד כמה שיותר, אני רוצה למלט את הארגזים. אז זה בא מישהו ואומר לך, לא, אל תוריד עכשיו. תוריד רק שליש מהכמות, כי השוק, אני רוצה לשמור על המחיר בשוק.
ענבי איטלי שולטים במחיר בשוק, ומי שעובד דרכם מרוויח פי כמה. למה? איך זה יכול להיות? היכולת שלך לבטל את עצמך ולהגיד, רגע, אולי אני לא המציאות היחידה. להוריד את הראש היא תמיד מתכון להצלחה. את יודעת, אם יש כמה עצות שעלו פה, אין לי פרויקט אחד בחיים שלי שלא הורדתי את הראש, אני אנסח את זה יותר טוב. כל פרויקט שלא הורדתי את הראש ואמרתי, אני ואני לבד ואני פה ואני שם, נכשל. כל פרויקט שאכלתי את האגו שלי ואמרתי, טוב, יאללה, תחטוף איזה זפטה מאיזשהו כיוון, לא קרה שום דבר, ותשתף פעולה עם מישהו ותוריד את האגו שלך, הפרויקט הצליח בצורה יוצאת דופן. מעניין. דוגמה מתחברת לאיזה? אני מתחברת, אבל הרבה פעמים אני מוצאת את עצמי דווקא צריכה לעשות את ההפך. כלומר, מתמחרת את עצמי נמוך מדי, או דברים כאלה שכאילו אתה אומר, רגע, ואולי... אין כדבר לתמחר את עצמך נמוך מדי. לא? זה מיתוס. מה זה לתמחר? זה מיתוס? אין כדבר לתמחר את עצמך. אם אתה טוב, תמחר את הנמוך, יעלה הביקוש. יבואו יותר אנשים. יעלה הביקוש, בפעם הבאה, אתה תעלה את המחיר. כן. פשוט, אין כדבר לתמחר טוב מדי. יש לי מלא הרצאות, יש לי זמן מסוים לתת הרצאות. תמחרתי נמוך מדי, אני עמוס. מעלה לאט לאט. זה לא, אין כדבר, כאילו, חוסר האחי העצמית בתמחור. להפך, תן, מה הבעיה? מה, תעבוד, תחסף. אז איפה באמת זה מתנגש, אם דיברנו על עולם הילדים ועל ללמד אותם להיות עם ביטחון עצמי? איפה זה מתכתב עם להוריד את הראש? שזה הנקודה הכי חשובה בעולם, אני חושב, שביטחון עצמי זה לא ביטחון בעצמי, בכמה אני טוב, בכישורים שלי, שאני יודע שאני אצליח במשחק כדורסל. ביטחון עצמי זה שאני עכשיו בטוח שיש לי משהו מסוים להעביר, ואני עכשיו, איך אמרנו, מרכבה, אני עכשיו מוליך אותו קדימה. ואז זה לא אני. כרגע יש לנו משהו להעביר, יש לנו תוכן, יש לנו משהו להגיד. יש לי רצון לגלות איזה עניין, נקודה, רעיון, עמדה, דבר שגיליתי, כישורים, יכולות, אז אני פשוט מגלה אותם. ברגע שהילד, מה דופק את הביטחון עצמי? אני. אני ואני. כי זה כל הזמן, רגע, הצלחתי, לא הצלחתי. כל הזמן חווה עם עצמו סלטות. אז ביטחון עצמי הוא הדבר הכי רחוק מלהיות עצמי. כאילו... אתה לא חושב אבל שאם אדם לא מרגיש ראוי, אז המציאות קצת תתיישר לפי איך שהוא מרגיש כלפי עצמו? אז אני אומר... זה פעם שיחה שהייתה לי עם מישהו וזה עניין אותי. הוא לא ראוי, מה זה ראוי לא ראוי? ככל שאתה מרגיש פחות את עצמך, אתה יותר במקום הנכון. מעניין. זאת אומרת, ככל שאתה יותר מרגיש, אני ראוי, אני לא ראוי, אתה מתחיל לעבור סלטות, לא תצא מזה. אני מספיק יפה, החליפה שלי התלכלכה, אני ישבתי כבר, אמרתי מה שצריך, לא אמרתי מה, לא, אין דרך לצאת מזה, אתה תתחפר בכל דרך וצורה. ברגע שאני מחליט, אומר לעצמי, רגע, חיל, זה לא אתה פה העניין, יש לך תוכן להעביר, יש מסר, דיברנו על זה קודם ואמרת לי, תגיד את זה, בחסידות נוהגים שהמשפיע, בניגוד אולי למקומות אחרים, שיש נגיד משפיע והוא יושב, ובואו אליי, בואו תשמעו מה שיש לי להגיד, ועם איזה פסון כזה. התנועה היא הפוכה לחלוטין. צא, לך תלמד להשפיע, לך תחפש את הקהל שלך, לך תמצא לך זירות השפעה, לא משנה מי אתה, תוריד את עצמך למטה. ולמה? כי זה לא אתה, אתה מעביר רק משהו. ככל שאתה יותר עסוק בעצמך, אתה יותר בצרה. אז אני חושב, מה זה אני ראוי, לא ראוי? אני לא יודע אם אני ראוי, לא ראוי. לא יודע אם אני מרצה טוב או לא מרצה טוב. אני לא יודע אם אני בתור ילד הייתי... אבל יש לי משהו לעשות, אני אעשה אותו, זה מה שצריך לעשות, ככה אני משפיע עכשיו את ה... כן. שתי שאלות יש לי לשאול אותך. אחד, מה יגרום לך לא לישון בלילה? אז מתוך זה, ככה אם אנחנו מסכמים, אם יש... מה יגרום לי לא לישון בלילה? אני לא נרדמת לרוב כשאני תרודה. כלומר, גם לי זה קורה. תרודה מכל מיני בעיות, דברים בעבודה, זה... כן, יש דברים שהם גורמים לי, שמדירים שינה מעיניי. רגע, אז אני אחבר עם זה עוד שאלה. לימוד, פנימיות, חסידות, תורת הנפש, יוצא לך? יוצא לי, ברור. אני ציטטתי לך פה דברים של רבי נחמן, זה הרבי אהוב עליי, מה קרה לך? איך אני שואל את השאלה הזאת? איזה יופי. אני מצטטת אותו כל הזמן. אני אגיד לך יותר מזה, חברות שלי רודות בי להפסיק להעלות פוסטים עם ציוצים של הרבי נחמן, כי אומרות, את לא תתחתני ככה, את לא תתחתני. הפוך, תתחתני טוב, אבל הייתי ממליץ גם על הדמור הזקן. רגע, הייתי אותך אצל הרבי מלובביץ', לא? כן, הייתי שם פעמיים. במסע האחרון לניו יורק. נכנס להתפלל. זה היה בפעם האחרונה בניו יורק, לא זוכרת אם בביקור האחרון, אבל יצא לי להיות שם פעמיים, כן. תראה, אני בכלל חושב שהיכולת להיות מחובר רגע לתוכן פנימי, בלי, אני אסכם אולי רגע את ה... אם אתה לא מחובר, אין לך סיכוי להתמודד. ברור. אם אתה לא לומד, אם אתה לא שומע, אם אתה לא מקשיב. זה לא שאני עכשיו מקדם את זה. אם אתה לא, אם אני לא קיים בבוקר רגע ולוקח לי 5-10 דקות לומד או יותר, או שעה או שעתיים, כמה זמן שיש לי, זה צובע לי את כל היום כולו. אמא שלי בגיל 15 הייתה לוקחת אותי לשיעורי קבלה. רגע, אמא שלך, מה שלומה? אולי תקחי אותה לכם לאיזה אוכל עודי מקורי. איך קוראים לזה את הצלחת הזאת? מה, טלי? כן. טלי. אוכל עודי טעים בעולם. אהוב עליי. הייתה לוקחת אותי בגיל 15 לשיעורי קבלה במרכז הקבלה
בכיכר דיזינגוף שם, הייתי נוסעת ממש באוטובוסים לימים, המשכתי לבד להגיע לשיעורים. בגיל 15, מדהים. זה היה עושה לי, הייתי, אני לא אשכחת, הייתי יורדת שתי תחנות אחרי התחנה של הבית שלי, רק כדי להמשיך לחשוב, ולתת לזה לשקוע. ואתה יודע, זה שיעורים על איך לבטל את האגו, ומה זה לחם ביזיון, ומה זה תיקון, ואיך מתקנים, וזה עשה לי כאילו, וואו. ומאז אני מאוד אוהבת, גם לקרוא וגם ברור. מדהים, איזה יופי, ברור? איזה כיף. אז קודם כל חיזקת אותי מאוד, גם בהתבוננות וגם בלימוד וגם בכל... ואני חושב שאם אנחנו מסכמים, אתה חייב לעבוד על עצמך. זה לא טבעי. ברור, חד משמעית. חייב, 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 חייב. כי שוב, כמו שאמרת, מציאות מסתדרת לפי העבודה העצמית שלך ולפי יכולת הגדילה שלך. זה פשוט, העולם גדל לפי כמה שאתה גדל ולפי כמה שאתה מתפתח. הנפש היא העיקר, הגוף הוא... הנפש, הנפש, דיברתי על הנפש. הנפש, האישיות, העבודה העצמית. אתה הנכס הכי חשוב שלך. לגמרי, לגמרי. טוב, אני רק מזכיר, אם אנחנו מסכמים כבר את הפודקאסט שלנו, שלפרוץ את גבולות האישיות נמצא בכל... הנה. הדוגמנית של הספר החדש. גם לפה, גם לפה. בכל חנויות הספרים, והוא ממש מסכם, יסדור אותו תורת הנפש ביהדות, מסכם גופי ידע שלמים בתורת הנפש היהודית. ליטל, איזה כיף, היה לנו, הייתה שעה נפלאה, אני חושב. תודה רבה לך על האירוח, היה לי מאוד מאוד מעניין, ותעקבו אחרי יחיאל בכל המדיות, באמת, הוא פשוט אדם מרתק. תודה רבה, ולהשתמע בהזדמנות הבאה. אמן. יישר כוח.